שלום, אני תומר דוד, הממציא והיזם של מכשירי אימון לגוף עליון ותחתון. עובד עם חברת אבטיפוס כקבלני משנה ושותפים. תכירו את האבטיפוס הראשון בעולם של מכשירי אימון עליון ותחתון. 5 פדי אגרוף, כרית אגרוף, 2 פדים לפרקיות בתנועה. פדי האגרוף מכילים סנסורים שסופרים את כמות המכות ואת המכה הכי חזקה מבין קומבינציית האגרופים. הזוויות של הפדי אגרוף התחתונים מתאימים לעבודת מגלים גובה גוף. אפשר להחליף אותם עם הפדי אגרוף העליונים ולעבוד אגרופים גובה ראש. יש לנו את הכפתור התנגדות שאחראי על השליטה בדרגות הקושי בעבודת הרגליים. המכשיר משפר קואורדינציה, תזמון, יציבה, דיוק, שריפת קלוריות מואצת ועוד. בואו נעבור לחלק האחורי של המכשיר. יש לנו פה בולמי זעזועים מאחורי הפדי אגרוף שסופגים את העוצמה של המכות. יש לנו 2 רגליים תומכות במות של העץ אגרוף. לייצב אותו, סופג את העוצמה של המכות ולמנוע רעידות של המכשיר. יש לנו מנגנון כוונון למעלה ולמטה של הפדי אגרוף. אפשר גם להרים ולהוריד את הכרית. יש לנו 2 מסילות עם מספר מצבי הזזה קדימה ואחורה בהתאם לטווח שהמתאמן רוצה לעבוד. נעבור להדגמות. עבודת ידיים לתנועת רגליים קדימה. אפשר גם דרכיות. נמשיך עבודת ידיים. זה המכשיר הראשון בעולם שמאפשר עבודת רגליים אחורה סימולטנית עם עבודת ידיים. אני אדגים. בואו נסתכל על הצג. כמות המכות 47, המכה הכי חזקה 50.